Thank you.
Desde a fé, tá? Desde o fim. Esse é o cá. אז זרקתי ממש רחוק וכשהגיע כמה שיותר אחורה הייתי שם דברים גדולים. האמת שגם פה יש גדולים, אבל הם רואים אותי ומפחדים קצת. אפילו פיצוצים. איזה יופי. הפיתה התפרקה ו... מתפוצצים עליה, על החלק שלא הוא חובר דווקא, אבל בואו נראה אולי הוא יחזור. קטנצ'יק תפסו יותר מהר. נעדכן שתי דקות במים. היום יש גדלים יפים. איזה יופי, חף אף שלישי. ביי חברה. זה משהו גדול ליד הפיתה. פיצוץ יפה. Thank you.
סטארט-אפ יפה. איזה כיף. טוב, שחרר אותו ככה, עוד מילית יפה, עוד חפה ונחמד. ביי ביי. יפה. Kaffee für Sie. Bye bye. Ich bin mir zu, Herr. Thank you.
מה זה נחש? מה זה? מה זה? מה זה שם? וואי, זה נחש! וואו, מה זה? איזה מירות! תקשיבו, זה כמו שאני משחזר דמוי על המים הכי מהר. תראו, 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 עם עוד אחד שם. וואו. וואי, מטורף. אני עוד הייתי מקודם פה בתוך המים. לא חושב שזה צפע, כן? אבל גם לא ראיתי בוודאות שזה לא. וואי, איזה מהירות. הוא הגיע לשם ויצא מהשיחים עוד אחד אחריו. הוא לא שחה אופייני, הוא היה רק הראש מתחת למים ויצא, אבל ברגע שהוא עלה לשם וראיתי את כל האור שזה נחש. וואי, תראו. מפחיד, שאתה לבד בג'ונגל. וואי וואי וואי. יש פה אפילות. וואי וואי וואי. Yes.